פתוח. אמרתי. ברוכי, בוקר טוב. מה יש לך להגיד? תגיד את זה מילה לאומה. יום כיפור 2008, איזה כיף נוסעים. תגידו לך. אבנר הגיע פתאום באמצע איילון. באמצע הבוקר. גישה הזויה. הם אמרו לי שצריך לפגוש לא הבנתי, אבל זה קורה. אז כולם עוד לא הגיעו? הם אמרו לי שהם כבר צופים ציוד וזה. קליפ לדגמי חדש? כן, לא יודע. עם כלים וזה? לא, אני גם לא. הוא אפילו צלם יביא. אוי, חמוטל, עודד ומגדלי עזריאלי. זהו, ואנחנו עכשיו בדרך לאשדוד. עברנו 30 קילומטר. קצב מדהים של שעתיים. הנה, לא רק רוי פה, גם חמוטל פה. רודי, מה נשמע? ברוכי? אנחנו עושים הפסקת סנדוויצ'ים? יאללה. מה אתה אומר? הפסקת סנדוויצ'ים באשדוד, למה לא? הנה, גם יש פה זריחה מדהימה. עוד פעם, החבר'ה דוארים פה. הנה, הגענו לצומת באשדוד. השמש כבר זורחת. הנה העמודים. והנה מי זה בא? הופה, הנה הראשונים. הנה הראשונים. ברוכי ורוי. אהלן, נו, מה? 30 קילומטר? איך מסכמים? רק ההתחלה. ההתחלה יפה מאוד. והקפה היה מעולה. והברונז היה גם מעולה. נבחרת קיבוץ בארי יוצאת. ותמשיכו. איזה יופי. מה זה השלט הזה? אשדוד תל אביב. טוב, אנחנו עדיין בצומת אשדוד. למרות הכל. צחקנו. והנה השמש נותנת לנו איזה מבט מעניין לתוך העננים. נכנסת לתוך העננים השמש. לא יודע, בחי זה נראה הרבה יותר טוב מאשר בתמונות, אבל צילמתי. הנה, רודי, ברוכי, כולם פה. טוב, כל אחד, זהו, הגענו עד הלום. רגע, יש לי משהו להגיד. מה יש לך להגיד? בואי. מה יש לך להגיד? רגע, אם חמוטל, תכף אני אגיד לא, בדיוק. עודד רוצה להגיד משהו דרמטי. משהו דרמטי. אבל חמוטל לא רוצה. היא לא רוצה לבוא. לא, תרים לי את ה... יש הכרזה? רגע. יש הכרזה. מחר. מחר. חמוטל ואני, 36 שנה, ביחד. 36. הופה, מזל טוב. מזל טוב. מה אומר הספידומטר? 94, צריך להוסיף קילומטר, הלחץ דופק 144, השעה, מה השעה? השעה 10, והנה חמוטל חזרה, מימי פה, עודד חזר, גלי פה, מחכה לנו, רוי חזר, כולנו בריאים ושלמים.